אז אנחנו ממשיכים בספר מלאכי, אנחנו עדיין בפרק אחד, ומשבוע שעבר, כבר לפני שבועיים, התחלנו את זה, ורק תזכורת קטנה, כן? בספר מלאכי, הביקורת העיקרית של אלוהים היא נגד הכהונה. ולמה זה חשוב? כי הכהונה, הכהנים, הם הנציגים של אלוהים בקרב עם ישראל. וחשוב שגם כן נבין שכמו אומה שהכהן לעם ישראל, העם ישראל לכלל העולם. אז אם הכהנים בעם ישראל גורמים, מחטיאים את העם, איך עם ישראל יכול להיות כהן נאמן לשאר העולם? הרי אלוהים אמר בספר שמות, אתם ממלכת כהנים. אז אם הכהנים שהם רק שבט פושע נגד אלוהים, כל העם לא הולך עם אלוהים. ואם כל העם לא הולך עם אלוהים, איך אנו נוכל להיות כהנים לעולם? אז קודם כל, הביקורת של הספר הזה היא נגד הכהנים. נגד אלה שאמורים להכיר את אלוהים באופן אישי. והכי מטריד זה שעם ישראל אומר לאלוהים, אתה אוהב אותנו? כאילו אלוהים בא ואומר, אני אוהב אתכם, ושואלים, כן, במה? אז מה אלוהים אומר? נכון שעשיו ויעקב אחים, נכון? את עשיו אני שונא, אתכם אני אוהב. אה, באמת? תסתכלו על אזור מואב ואדום. מדבר. הם בונים, אני הורס. אתם? גן עדן. ולא נכנס לכם לראש? לא נופל לסימון? תראו. תבדקו אותי במעשים, בפירות. ואז הוא ממשיך לגאור בהם מפסוק 6, והוא אומר להם, אתם הכהנים, אתם פשוט בוזי שמי, פסוק 6. אתם בוזי שמי. והם אומרים לו, איך בזינו את שמך? תגידו, אתם כל כך שקרנים? תראו את זה במעשים שלכם. אתם באים לבית המקדש ומביאים לי קורבן פיסח, קורבן עיוור, קורבן, יודעים מה? אתם לא הייתם מעזים להביא את המתנה הזו לראש העיר. לי אתם מביאים את זה? תתביישו לכם. ברגע שאתם מביאים קורבן פסול לבית המקדש, מה אתם אומרים? ככה אתה אלוהים, אתה לא שווה את זה. אתה לא שווה משהו טוב. יו, איזה בושה. אז אלוהים אומר, יודעים מה? אז אני לא רוצה מכם שום דבר. סתכלו מה אומר פסוק 9. ואתה חולונה פני אל ויחננו. מידכם הייתה זאת. הישא מכם פנים, אמר אדוני צבאות. עכשיו, חבר'ה, שימו לב. המילים הללו הן קריטיות. אלוהים אומר, תביאו את זה לפני אלוהים. האם אלוהים יקבל את זה? האם אלוהים יישא פנים אליכם? האם אלוהים ירים את הפנים ויעיר פנים אליכם? והתשובה היא בוודאי שלא. עכשיו, למה המשפט הזה הוא קריטי? אתה, תגיד לי בבקשה את ברכת הכהנים. יברכך, נכון, אתה מכיר את זה, נכון? יברכך, אדוני משמרך. חבר'ה, לאט, לא, אני רוצה, אבל לאט. תשימו לב מה הוא אמר פה, הוא פונה לכהנים, הוא מדבר אל הכהנים. אתם תביאו דבר כזה, האם אלוהים יישא פנים אליכם? עכשיו, תראו את המשחק מילים. תגיד לי את ברכת הכהנים. יברכך, אדוני משמרך, יאר אדוני פניו אליך, יחונקה. תעצור פה. יישא אדוני פניו אליך, נכון? יפה. אז מה זה ברכת הכהנים? הלוואי שאלוהים יאיר פנים. הלוואי שאלוהים יישא פנים, נכון? מה זה ההפך? אסתר פנים. מה זה אסתר פנים? אסתר פנים זה השביעי באוקטובר. אסתר פנים זה יום השואה. עכשיו אתם מבינים? אבל כל זה היה זעם אלוהים. נכון. יפה מאוד.
אסתר פנים זה אלוהים בא ואומר, תסתכל אליי, לך תמות, אני לא איתך, ביי. גם אל תתקשר אליי. מי רוצה לחיות ככה? עכשיו, למה זה קריטי לכהנים? מה הברכה הכי גדולה של הכהנים? ברכת הכהנים. אז הוא אומר להם, לקחתי לכם את הברכה מן הפה. אתם תפתחו את הפה, אנשים יקבלו כללה. מי עכשיו יבוא לכהן להגיד לו, תברך אותי? תודה רבה, הבנת את העניין. הבנו את העול של הדבר הזה, את החשיבות של זה? שימו לב מה הוא אומר להם. ואתה יוכל נפני אל ויחננו, מידכם הייתה הזאת. הישא מכם פנים, אמר אדוני צבאות. במילים אחות הוא אומר, אני מנתק את כל הברכה שלכם. אתם בתור כהנים לא תוכלו לברך. בכל פעם שאתם תפתחו את הפה, תבוא כללה על העם. העם בכלל לא יבוא אליכם. העם לא יבוא אליכם. וואו, איזו מכה זו. אנחנו בספר מיכה, ספר מלאכי, ספר מלאכי, פרק א', קצת חזרה ועכשיו ממשיכים. עכשיו, שימו לב, מי אמור להכיר את אלוהים באופן אישי? עם ישראל. למי הוא נתן את התורה? לעם ישראל. את מי הוא פגש פנים אל פנים? את עם ישראל. מי הוא ביקש שעלו אל הר סיני לפגוש אותו? מעם ישראל, נכון? חבר'ה, כאשר עם ישראל פגש את אלוהים, נכון? איפה היו הגויים? על העצים. אומרים תודה לעץ, קוראים לו אבא ואמא. אני אומר את זה בכוונה ככה. ומכיוון שכך, עם ישראל גדל, במיוחד הרבנים, לראות את היהודים בתור נישאים מכל, ואת הגויים בתור כלבים חלקי חילוף לחתולים. אני בכוונה אומר את זה בקיצוניות, בסדר? אבל זה, אני יודע שאני צודק. עד רבה, רבנים רבים יגידו לך שגוי לא נועד אפילו לישועה. הוא כמו כלב או חזיר, אין לו נפש. חבר'ה, זה נשמע קשה לומר את זה. אבל זו תרבות רבנית. הם אומרים, לכל יהוד יש מקום בגן עדן, על אוטומט. מה שכתוב בתלמוד זה, זה שאברהם... no discussion, just translation. מה שכתוב בתלמוד זה שאברהם נמצא בפתח של שאול, נקרא לזה של גיהנום, והוא מוודא שיהודי לא ייכנס לשם בטעות. איפה כתוב דבר כזה בתנך? אין דבר כזה. ברגע שאתה מלמד ככה, וזה לא לפי התנך, מה חושב היהודי שתלוי לחלוטין בתרבות הרבנית? הרבי אמר לי, הרבי יודע, אני אף פעם לא אלך לגיהנום. עצם העובדה שאני יהודי, זה כרטיס חינם לגן עדן. סליחה, סליחה, זה לא יכול להיות. אגב, אם יש שאלה לרים יד, כחת, יהיה לי קשה. בסדר? זה בסדר לשאול, אבל אני יודע שבן אדם שואל, אני אקר את הזמן. לכן פה הוא בא ואומר להם, רבותיי, אני פונה לעם שלי, אלוהים אומר מלאכי, והוא יורד על הכהנים, יעני, על המורים. בגלל ההתנהגות שלכם, אני לא רוצה שום קורבנות. תעשו לי טובה, תסגרו את הדלת, תחבו את האור, אל תעשו לי כאב ראש. איך הוא אומר את זה במילים תנכיות? מי גם בכם, פסוק 10, מי גם בכם ויסגור דלתיים ולא תאירו מזבחי חינם? אין לי חפץ בכם, אמר אדוני צבאות, ומנחה לא ארצה מידכם. רבותיי, אלו מילים קשות. שימו לב מה אמר פסוק לפני כן. אתם מביאים לי קורבנות פסולים, כבשים עם רגל שבורה, חולים. ככה מביאים קורבן לאלוהים? לראש העיר, לאורח, היינו מתביישים להביא דבר כזה. לאלוהים אתה מביא את זה? אז שאתה שם את זה על המזבח, קורבן פסול, מה אתה אומר לאלוהים? גם אתה פסול. אתה לא שווה להתאמץ עליו. אוי ואבוי, מי נותן לנו את לחם חוקנו? מי מאפשר לנו לקום בבוקר חיים? תנסו לדמיין. הגוף נכנס לתרדמת. הגוף, גוף מאוד משוכלל. אתה הולך לישון, הוא עייף, אתה הולך לישון. הגוף לא מת, הוא ישן. אחרי 6-7 שעות, הוא מתעורר.
למה שיתעורר? למה שיתעורר? למה שלא תמשיך לישון ולא תקום יותר? אז זו שאלה רטורית, כן? זה רק מראה לנו את הגבורה של אלוהים. חבר'ה, כל יום אנחנו הולכים למות, וכל יום אנחנו קמים. אתם יודעים שלא כולם קמים בבוקר? יש כאלה שהולכים לישון, לא קמים בבוקר. אלוהים, על החסד שלך כזה, אתה תופס אותנו ככה בסערה, תחליט ניפול, תחליט נתפס. איזה חסד זה? עם כל מה שאמרנו, תראו מה אלוהים אומר, עכשיו מפסוק 11. עמי שמכיר אותי, כל כך מזלזל בי. אז בואו נראה מה קורה עם הגויים. מפסוק 11. כי ממזרח שמש ועד מבואו, גדול שמי בגויים. ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי. ומנחת תאורה, כי גדול שמי בגויים. אמר, רק שנייה, למי הוא מדבר? תזכירו לי, למי הוא מדבר? לגויים. לא, לגויים. הוא מדבר על הגויים. נכון, הוא מדבר על עם ישראל, אבל על מי הוא מדבר? כשהוא דיבר לעם ישראל, מה הם עושים? מבזים אותו. אז אם עם ישראל שהכיר את אלוהים, שלום שלום, נעים מאוד, אני אלוהים, אתם עם ישראל, נכון? ראה אותם, גר בתוכם, במשכן. הם מזלזלים בו, אנחנו כעם. והגויים, מה הוא אומר על הגויים? כי ממזרח שמש ועד מבוא, מקצה לקצה, גדול שמי בגויים. מה זאת אומרת גדול שמי? נעים מאוד. אתה פעם ראשונה פה, אולי, אני לא מכיר אותך, נעים מאוד. איפה זה לך? אלעד יונתן. אלעד יונתן. די, שתי שמות כי זה בחינם, אה? בסדר. עכשיו, גם אני יש לי שתיים, גם חינם אחרי הרבה שנים. חבר'ה, שימו לב. אני לא מכיר אותו. כדי לומר, כדי שהוא יבוא ויאמר, אתה מכיר את שמי? שאתה בא, כשאלוהים אומר, כשהוא אומר, קוראים לי אלעד יונתן, מה המשמעות? כי ההורים שלו לא אלוהים. כשהוא נולד, היה להם את הסיבות שהם קראו אלעד יונתן, ייתכן חלק למשפחה, ייתכן על שם של מישהו, הכל יכול להיות, כן? יכול להיות שהיו קוראים לו, סתם דוגמה, דניאל, כמו שקראתי לבן שלי, ככבוד לנביא דניאל, והלוואי שדניאל שלי יגדל כמו דניאל התנכי, נכון? אז כשאנחנו נותנים שמות, כמו שהיא נתנה לבן תימותי, היא קיבלה, הלוואי שהוא יגדל כמו תימותי. הלוואי. נכון, זה תקווה? יפה. אבל כשאלוהים מופיע בשמות שלו בתנך, מי יכול לומר לי מה השמות של אלוהים? אל שדי, אל רועי, אדוני רופא, רב חסד, גואל ישראל, אדוני... עכשיו, שימו לב, אלוהים לא פתח את הספר של סטיימצקי, שמות לילדים. שאלוהים קורא לעצמו אדוני רועי, אל צבאות, אל עליון, מה זה אומר עליו? זה הוא. השמות שלו זה האופי והתכונות שלו. האם זה ברור? לי קוראים מנחם. האם אני תמיד מנחם? לא. לפעמים אני נחס. אז שוב אנחנו רואים שאלוהים נותן לעצמו שמות, זה האופי והתכונות שלו. ולכן כשאלוהים אומר, אתם מבזי שמי. מה זאת אומרת? אתם לא יודעים את שמי. אתם לא מכירים אותי באופן אישי. אתם רחוקים. זאת המשמעות. כל היהודים, או הרבה יהודים, יגידו, מזוזה, השתבח שמו. זאת אומרת, זה לא שהם אומרים, אין אלוהים. אני לא אמרתי את זה. הם לא אומרים את זה. עכשיו אני אגיד לו, תתאר לי את אלוהי התנ"ך. הרבי אמר לי, הרבי לא אמר לי. זה כמו שנגיד לבן אדם, אתה נשוי, יגיד לי, כן, תתאר לי את אשתך. השכנים אמרו לי, תגיד מה, תתפלת על הראש? אני שואל אותך על אשתך, אתה אומר לי מה השכנים אומרים עליה? מה אתה אומר עליה? אני לא יודע. וואלה, יופי של נישואים. הבנו? על צורת בדיחה שכזו, במקרה של עם ישראל ואלוהים, זה כבר לא בדיחה. כשהוא אומר להם, אתם לא מכירים את שמי, אין לכם שום יחס אישי קרוב אליי. וכשהוא אומר, הגויים מכירים את שמי, איזו בושה. איזו בושה.
אנחנו נועדנו להיות ממלכת כהנים עבור אלוהים. זאת אומרת, ללמד את הגויים אודות אלוהים, ואנחנו מבזים את אלוהים, הם מכבדים את שמו. הם מכירים אותו אישית. בשיעור הבא שלנו, הדגש יהיה על מהו שמו של אלוהים, כי זה אישיות. זה אישיות. זה המשיח. אנחנו נלמד את זה, ואתם תראו את זה שחור גבי לבן. בסדר? אבל עד אז, אני רוצה לגשת לעניין ככה, כי ממזרח שמש ועד מבואו, גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לשמי, ומנחה תאורה כי גדול שמי. עכשיו, אם אני אומר שניים שלוש משפטים, ובכל משפט אני אומר, מרצדס, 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 ואז אני אשאל אתכם, מה הנושא העיקרי שהוא דיבר עליו? מה תגידו לי? מרצדס. יש חוקים ספרותיים. אם אתה חוזר על מילה הרבה פעמים, אתה רוצה להדגיש אותה. נכון או לא נכון? יפה. עכשיו שימו לב. כי ממזרח שמש ועד מבואו גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוכתר מוגש לי שמי, ומנחת תורה כי גדול שמי. בהמשך, לא רק פה. לכן רבותיי, הדגש פה, אחד, מי הוא אותו אחד שנקרא שמי? כי אתם תראו ששמי זה אישיות, זה לא סתם, משהו סתם. למה אלוהים לא אמר? כי מזרח שמש ועד מבואו, אני גדול בגויים. למה לא? אני גדול בגויים. למה הוא אומר גדול שמי בגויים, ובכל מקום מוקדש מוגש לשמי? למה לא אומר מוגש לי? הרי הוא מדבר. אם אני עכשיו אבא אומר, למה אתה לא מכבד את השם שלי? למה הם לא מכבדים את השם שלי? למה אתה לא מכבדים אותי? למה אתה מדבר בגוף שני? למה אתה לא מדבר בגוף ראשון? כי הוא רוצה להצביע על המשיח. אבל זה בשיעור הבא. כרגע הדגש שלי, עם כל הכבוד, הספר הזה נכתב לפני 2500 שנה. הספר מלאכי, לא כל התנ"ך. מלאכי זה בתקופה של עזרא ונחמיה, אוקיי? מלאכי, הפרשנים מתחככים בדעתם, הרי זה לא, ככל הנראה, זה לא השם הפרטי שלו מלאכי. מלאכי, מה זה מלאכי? השליח שלי. מלאכי זה השליח שלי. אבל מי הוא בן אדם? ככל הנראה, עזרא. אוקיי? אז עכשיו, תקופה, לפני 2500 שנה זה נכתב. תשמעו טוב. איך זה לפני 2500 שנה? כבר אז אלוהים אמר, כל הגויים יודעים אותי, מכירים את שמי, משתחווים לי נכון. הרי להשתחוות אלוהים של דרך אחת. זה אדם לא בוחר בבית איך משתחווים. בסדר? ואז הוא אומר, ממזרח עד מערב, כל העמים מכירים את שמי, משתחווים לי. יפה. ואז השאלה היא, מאיפה? איך הם יודעים? איך הם יודעים? לא היה אינטרנט, לא היה דואר. איך הם יודעים? בואו נראה מה התנ"ך אומר. מה שאני אומר לא שווה גרוש. מה שהתנ"ך אומר זה שווה יותר. אגב, יש פה דור שלא יודע מה זה גרוש. אני הייתי בן 6 שזה הסתיים. יפה. אתה? גרוש. מה זה גרוש? בן כמה אתה? בוש מיכלם. הוא לא יודע מה זה גרוש. זה בסדר, גם קליה לא יודעת. זה היה מטבע, לא? אנגלינה, מה זה גרוש? אנגלינה, מה זה גרוש? את לא יודעת מה זה גרוש. עכשיו שימו לב. נכון. עכשיו שימו לב. את יודעת מה זה הסימון? אנגלינה, מה זה הסימון? מה זה הסימון? לא יודעת. מה זה הסימון? אתה יודע? אתה השתמשת פעם דבר כזה? שהייתי אני השתמשתי. לקחתי שיער של בחורה ארוך, קשרתי, הורדתי, ושצלצל, הרמתי בחזרה, כדי לא לבזבז. עכשיו, חבר'ה, שימו לב. ועוד זה מוקלט, רואי ואבוי. עכשיו, גרוש זה מטבע. כמו שהיום יש 10 אגורות, נכון? יש 10 אגורות? שזה נופל, לא מתכופפים אפילו להרים את זה. עכשיו,
פעם הייתה לירה. בלירה היו 100 אגורות. זה כמו דולר ו-100 סנט. רק מה, הלירה הייתה שווה הרבה פחות. אז הגרוש זה מטבע קטן שהיו לו עיגולים מסוים. זה לא היה עגול ישר, זה גלי כזה. בסדר? זה גרוש. אז שרוצים להגיד משהו שאין לו בכלל ערך, אומרים גרוש. לפעמים היה מצב שהאלומיניום כמתכת היה יותר יקר מהערך של המטבע. אז תאסוף את המטבעות האלה, תמכור כמתכת, תקבל יותר כסף. כי במילים אחרות, עלה יותר יקר לייצר אותו מאשר הערך הרשום עליו, המוטבע עליו. עכשיו, שימו לב, שימו לב, איך הגויים ידעו? אחד, מה הדוגמאות שהתנך אומר? תהילים 19. תהילים 19. מה כתוב בתהילים 19? השמיים מספרים כבוד אל, ומעשה ידיו מגיד הרקיע. במילים אחרות, מה אלוהים אומר? חבר'ה, תקשיבו. אני בראתי בריאה. הבריאה כל כך גדולה וכל כך נפלאה, שגם אדם שלא מחזיק את התנך ביד רואה את גדולת הבריאה, הוא חייב להגיע למסקנה, יש בורא. יש בורא. הדבר הזה כל כך מסודר, כל הכוכבים במקומות שלהם מסתובבים בצורה מושלמת, עונות מסודרות. תראו את הפרחים, תראו, יודעים מה? מה הסיכוי שתינוק, כל התהליך של 9 חודשים יעבור בבטן וייצא בריא? אפס. כל תינוק שנולד בריא זה נס! זה פשוט נס! ולא ימסה את זה על כל ילד כמעט, ואנחנו לוקחים את זה כמובן מאליו. חבר'ה, קשה להאמין איזה נפלאות לנגד עינינו. תקחו מיקרוסקופ ותראו יתוש, כמה שאנחנו שונאים את היתושים. הבריאה של יתוש היא ניסית. הייתי מעדיף שלא לי כזה. אבל בכל מקרה, אולי בגן עדן נדע את המשמעות האמיתית של בריאת היתושים. אבל עד אז סבלנות, נתרום דם. העניין הוא שהבריאה עצמה צועקת. אלוהים קיים. סדר מוחלט. אנחנו הורסי הסדר. אז קודם כל, אלוהים בא ואומר, הבריאה שלי צועקת, אני קיים. והנה האנשים גויים, רואים את זה ומגיעים למסקנה נכונה. יש מה שנקרא התגלות כללית והתגלות מיוחדת. זאת אומרת, אלוהים זועק בהתגלות כללית. קיים אלוהים! ואז אנשים מנסים לחפש את הבורא הזה. בלב שלם מנסים לחפש אותו. ואלוהים נאמן לגלות עצמו אליהם. אתן דוגמה. ספר יהושע פרק 2. מכירים את רחב? היה לה עסק מעניין. רחב. חיה לפני כ-3,000 שנה. כן? הייתה זונה. זאת אומרת, היא ראתה הרבה אנשים. סלחו לי, אבל זה מה שכתוב. כן, לא? כשבאו מרגלים מיהושע, כן? שני המרגלים. הם באו לבית שלה. לחפש מחסה. מה היא אמרה להם? שמעתי מה שאלוהים שלכם עשה לפרעה. את כל המיסים שלו, את כל האותות שלו, את כל מה שקרה. תחיל רבק, מה? היה להם אינטרנט? אינסטגרם? איך זה שהיא ידעה את כל הפרטים הללו? יותר מזה. היא האמינה שזה נכון, והיא העדיפה לסכן את החיים שלה עבור שני המרגלים שהם משרתי אל עליון. לפני 3,000 שנה, רחב זונה מעם כנעני ביריחו. זונה כנענית לפני 3,000 שנה, קורת ברך לפני יהובה. ומיליונים פה בארץ אומרים לו, לחפש את החברים שלך. שאומרים שלא קיים. היי נוח. חבר'ה, איזו בושה זו. איזו בושה זו. הרי גם אברהם לא היה יהודי. מאברהם אלוהים הביא את העם היהודי.
אברהם לא ידע מה זה יהודי. אברהם היה עברי. זאת אומרת, כי הוא עבר את הנהר והגיע. קראו להם עברים. עם ב', לא עם ו'. איוב, לא היה צדיק כמוהו בארץ. גוי מוחלט. חנוך, נוח. היו גויים, הם לא יודעים מה זה יהודי. היו בני אדם. חבר'ה, עד כמה הגאווה שלנו צריכה לעלות למעלה ולעבר אותנו כעם? עוד. בואו ניקח עוד דוגמאות של אנשים מהתנך. יש משהו שממש הדליק אותי. מכירים את מלכת שבא? מלכת שבא. שבא שלמה לשמור. יפה, יפה. מלכים א', פרק 10. בואו, תפתחו בבקשה מלכים א', פרק 10. ידהים אתכם. 10, מלכים א', פרק 10. מלכים א', פרק 10. מלכים א', פרק 10, אני מתחיל. ומלכת שבא שומעת את שם שלמה לשם יהוה, זאת אומרת אדוני, ותבוא לנסותו בחידות. היא שמעה ששלמה יש לו חוכמה רבה. חבר'ה, מלכת שבא נמצאת באתיופיה, אריתריאה, סודן, זה קוש. לא היה אינסטגרם, לא היה פייסבוק, אינטרנט. איך היא יודעת? היו מסחר, שיורדים מאלת דרומה, יורדים אל בבן מנדב, איפה שהחוסים היום, בצד ימין ממשיכים עוד יותר למטה, זה אתיופיה, אריתריאה, ונכנסים פנימה, זה סודן. מה לעשות? זה גיאוגרפיה. ושימו לב, אנשים לא רק העבירו סחורות משם, הם העבירו גם את הבשורה. הם העבירו את הבשורה. חכו, לא סיימנו. ותבוא ירושלים, בחיל כבד מאוד. מה זה חיל כבד מאוד? צבא. עם המון, עם שיירה, עם המון אנשים. היא באה עם המון אנשים. וגמלים נוסעים בסמים וזהב רב מאוד. זאת אומרת, הגמל לא נותנים לו ווייז, אומרים לו, תבוא לשלמה. עם אנשים. יותר מזה, כאשר בתקופה ההיא הלכת עם המון זהב ואוצרות, היו המון המון פיראטים. היו המון גנבים. אם אתה רוצה שיהיה לך סיכוי להגיע לתחנה הסופית, אתה הבאת כמות אדירה של אנשים. הבאת מאות חיילים איתך. מאות, לא עשרה. מאות. זה חייל גדול. למה אני מדגיש את זה? היא באה לשמוע את שלמה. ותאמר אל המלך, אמת היה הדבר אשר שמעתי בארצי על דבריך ועל חוכמתך, ולא האמנתי לדברים עד אשר באתי, ותראינה עיניי, והנה לא הוגד לי החצי. שמעתי, ומה שאני עכשיו רואה, זה פי שתיים ממה ששמעתי. אוספת חוכמה וטוב אל השמועה אשר שמעתי. עכשיו שימו לב כמה פעמים הפועל שמעתי נמצא פה. ומה כתוב באל הרומים פרק 10? על סמך שמועה וקבלתה באמונה בישועה. אם לא ישמעו, איך יאמינו? אשרי אנשיך, אשרי עבדיך, אלה העומדים לפניך תמיד, השומעים את חוכמתך. יהי אדוני אלוהיך ברוך אשר חפץ בך לתתך על כיסא ישראל, באהבת אדוני את ישראל לעולם, וישמחה למלך לעשות משפט וצדקה. וואו. ואיפה כתוב? שהמלך נתן לה, כן, והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה. אגב, מה כתוב בפרשנויות הרבניות? הוא נתן לה את כל חפצה. גם ילד, אתה מבין יבין. במילים אחרות היא רצתה, אני לא אומר זה כתוב, אבל כביכול, מהפרשנויות טוענים שהיא הגיעה לאתיופיה, היא הגיעה לשם בהיריון. וזה למעשה החבר האתיופי שאנחנו רואים, זרע ישראל וכן הלאה.
שוב, אני לא, זה לא כתוב לי, אז אני לא נכנס לזה. אבל שוב, רק לתת מה שנקרא את הסיפורים מסביב. בסדר, הסיפורים מסביב, לצורך העניין. אבל מה אני רוצה לומר פה? מלכת שבא חזרה לאתיופיה. איך אתם חושבים היא דיברה ואמרה לכל העם שלה? מי זה יהובה? תזלזלו בו או תכבדו אותו? אם אני הייתי עכשיו הולך למקום מסוים, למטבח מסוים, והם מכינים את האוכל הכי טעים של החיים, ויש לי קשרים כל כך קרובים עם השף המרכזי, נראה לכם שלא הייתי בא ואומר לו, תן לי קופי של המניו של התפריט שאתה מבשל? אתם חושבים שהיא חזרה לאתיופיה בלי עותק של התורה? אתם מבינים? זה ראש של מלך. ראש של עבד לא חושב ככה. ראש של מנהיג חושב, איך יש לי את הפרוצדורה ואת הפרוטוקול? איך יש לי את התקנון? איך יש לי את החוקים כדי ללמד את העם, כדי להפוך סטנדרטיזציה גבוהה? מי שלא חושב ככה, גם לא חושב כמנהיג. אתה תמיד חושב, איך אני עכשיו מהנדס את החוכמה הזו לחיי היומיום שלי? ראית משהו מתקדם, לא תעשי עדכון תוכנה? מה, אתה פסיכי? אתה מבין או לא מבין? ככה זה פועל. מלכה מגיעה למקום והיא מרגישה שהיא בלטה לעומת ארמון. היא תואמת את הברכה הזו, היא חוזרת לעם שלה. אתם חושבים שהיא רוצה לחזור לטכנולוגיה של אוהל או ללמוד מה קרה שם וליישם אצלה? מבינים או לא מבינים? תראו לכם, אדם הגיע לפה, רואה חשמל, יופי, במנועים פועלים, הוא לוחץ על חשמל ויש הכל פועל. הוא חוזר בחזרה לגרד אבנים ולהוציא אש. נפלתם על הראש? מיד יגיד לך, תן לי את הגנרטור. נכון או לא נכון? רבותיי, זה בדיוק אותו דבר. הנה הגיעה הבשורה לאתיופיה, ושם מכבדים את שמי. איפה עוד יש לנו דוגמאות בתנ"ך? גם במעשה זה מאוחר, אני אלך קצת יותר אחורנית. רות המואביה. גם רות המואביה. יותר מזה, בואו נלך לנינווה. מי היה בנינווה? לקחו אותו באוטובוס מיוחד שנקרא דג גדול. יונה. נכון? מי היו הנינווה של אותה תקופה? הנאצים. מבחינת עם ישראל הם היו כמו נאצים. לכן יונה לא רצה ללכת לשם. הוא ידע שאלוהים מסוגל לסלוח. זה מה שאומר, אני לא רוצה ללכת, אני יודע, אתה מסוגל לסלוח. אם הם יחזרו בתשובה, אתה תסלח להם. אני לא רוצה שתסלח להם. תעזבו כרגע את הדילמה האישית. איך נינווה שמעה את הבשורה? יונה הלך והזהיר אותם. אלוהים נותן לכם 40 יום. לא תחזרו בתשובה, גומר אתכם. תחזרו בתשובה. זה לא נשאר הרבה דורות, אבל אותו דור חזר בתשובה. ממזרח שמש עד מבואו. גויים מעלים מנחה וכתורת, מכבדים את שמי. ומה איתכם? עוד לא גמרנו. זוכרים את נעמן הארמי? היה מצורע. הגיע לארץ, שמע את אלישע, עשה מה שאלישע אמר לו, חזר לארם. במקום לבוא להילחם נגד ישראל, הוא לא נלחם. כשאני אשתגע להילחם נגד אל עליון, שנתן לי בריאות, הוא מכבד את שם אלוהים, והעם שנקרא עם בכור נותן לאלוהים כתף קרה, ואנחנו אחר כך מתפלים על 7 באוקטובר. מה אומר ירמיה? פרק 9 פסוק 22-23. אתם בוטחים על המוח שלכם, על הכיס שלכם, על השריר שלכם. אני אקח את 3 במכה ואז נראה אתכם. זה אמר ירמיה לפני 2,700 שנים. אוקיי? זה ירמיה לפני 2,700 שנים. טעמנו את זה ביום כיפור לפני 50 שנה, מלחמת יום כיפור. טעמנו את זה לפני 3 חודשים. ואתם תראו, זה האופי של בני אדם. אנחנו מומחים בדבר אחד, לשכוח היסטוריה. הדור הזה ילמד, למד את זה, גם טעם את זה.
לצערנו. והילדים שלנו כרגע בעזה, נדבר באופן אישי. אבל כעם, לא לומדים לקחים. בדור הבא יהיה אותו דבר. גרנטיד, ברור. אבל בגויים, מעללים את שמי. עוד, איזה עוד דוגמאות? כמו מלכת שבא, הנה, דוגמה. חזון, ספר מעשה השליחים, פרק 10. או פרק 9 זה היה? 10, 7. לא, 8, פרק 8, מה אני מברבר? מעשה השליחים, פרק 8. אלוהים לוקח את פיליפוס, וברוח מביא אותו בדרך לעזה, נכון? את מי הוא פוגש? את הסריס האתיופי. מה עשה שם הסריס האתיופי? הוא אומר, אני עליתי לירושלים, תבינו, זה 1,000 שנים, 1,000 שנים אחרי מלכת שבא. 1,000 שנים אחרי העניין של מלכת שבא, הסריס האתיופי מגיע לירושלים להשתחוות, נכון? ומה הוא קרא בזמן שבמרכבה? איזה ספר? ישעיה. איזה פרק? נון ג' ומה הוא אמר לפיליפוס? תסביר לי, אני לא מבין. סריס, מה זה סריס? אחד מהפקידים, רמי המעלה, של מלכת או מלך אתיופיה, בא לישראל להשתחוות. בדרך, עם השיירה שלו, הוא קורא מה? את תורת אלוהים, את ספר ישעיה ריבונו של עולם. חבר'ה, מדובר על גוי אתיופי סריס בדרך לאתיופיה בחזרה. ממזרח שמש עד מבואו, מוקטר מוגש לשמי, ואתם בוזים אותו? אוקיי. עם כל מה שלמדנו, בואו ניקח את זה הביתה. כן? שבוע הבא בעזרת השם נלמד ונראה ששמי זה אישיות, זה המשיח. אבל נוכיח את זה. אוקיי? אבל עד אז, שכל אחד מאיתנו יבוא וישאל, האם הוא מכיר את אלוהים באופן אישי? שהוא אומר יודעים את שמי, זה יודעים אותי. באופן אישי. מה אני אוהב? איך אני אוהב? שאני בא ואומר לך, אתה רואה את הבחור הזה? אני מכין לו קפה, אני יודע איך להכין את הקפה שלו. מה זה אומר עליו ועליו? מה זה אומר על היחסים שלהם? אם אני אומר, אני יודע את הקפה שלו, יודע איך להכין לו קפה, מה זה אומר? אני הכרתי אותו היום? לא. זאת אומרת, וואו, בעוד איך. מאיפה משה אמר לאלוהים, אם שמך לא ילך איתנו, אנחנו לא... זה בספר שמות פרק 33. אבל זה לשבוע הבא, זה אחד מההוכחות. בסדר? אבל אנחנו נראה את זה שבוע הבא, אוקיי? כי אנחנו נראה ששמי, שהוא מדבר פה, זה אותו מלאך אדוני, המשיח שהולך לפני עם ישראל, אל שדי. זה ההוויה באלוהים שלבשה גוף והופיע כבן אדם אל עם ישראל בתנך. זה לא פטנט נוצרי, זה תנך.